באיזה זכות אני יכולה לבוא ללקוח שלי ולהגיד לו, אני תוך 4 שעות, תוך 24 שעות, מורידה לך את כל העיקולים ומעכבת הליכים. אם אתה לקוח סופר חרוץ וכבר הגעת עם המסמכים, אני צריכה להגיש, קודם כל, בקשה לעדכון ייצוג. אני לא יכולה בכלל להגיש את הבקשה לעיכוב הליכים בלי לייצג את הבן אדם. בלי שההוצאה לפועל בכלל ידע שאני מייצגת אותו. אז אני מגישה את הבקשה, בוא נגיד אני עכשיו עורכת דין חרוצה, כן? אני אומרת לך, אין לי עוד לקוחות, הוא הבן אדם, אני רק איתו. הגשתי את הבקשה, זה בדרך כלל לוקח 24 שעות, עד שאני בכלל מקבלת אישור. אז איפה 4 שעות האלה בכלל שהבטיחה לו? בוא נתקדם. הגשנו, קיבלנו את האישור ייצוג, הכל בסדר, עכשיו אני צריכה להגיש את הבקשה, נכון? נכון. אני סופר מהירה, כתבתי את זה כבר ב-24 שעות שאני מחכה לעדכון ייצוג, כבר כתבתי, הבקשה מוכנה ויש כבר את כל המסמכים. הגשתי אותה, לרשמת יש 45 יום. מי אני שאני אחליט עבורה מתי לקבל החלטה? אני העורכת דין היחידה?